שנדע שילווה אותנו בשבועיים הקרובים. רוב המקורות פה הם מאוד מאוד מהותיים. מהותי ושורשי. אני לא יודע אם לכולם אני אצליח לגשת לעומק, אבל על כל סוגיה אתם תראו כמה הוא נקודה קריטית ומכרעת. לפעמים אני מתחיל מהכעס, לפעמים אני מתחיל מהעצמות, החלטתי השנה להתחיל מהרצון. בדרך הרצון להיכנס פנימה, אני חייב להגיד שדילגתי על הרבה דפים, אני אתן לך איזה 2 דפים לקרוא לבד ונתקדם הלאה. בסדר? למעלה, רוב המקורות פה מאורות הקודש, מלבד כמה מצדקת הצדיק מרב צדוק. אתם רואים לפי הכתב, שאלה עם הכתב היותר רחב, מה שנקרא, זה מאורות הקודש, אלה עם הכתב היותר מצומצם, זה מצדקת הצדיק. יאללה. הרצון הוא מקור החיים. איך אתם מבינים את המילה מקור החיים? מה שגורם לך? חיים. בואו נחדר רגע אצלנו, טוב? ואמרנו, מבשרי אשזה אלוקה, כמו שאני מסתכל אליי ואני מנסה להבין מה שקורה איתי, אותו דבר מתוכי אני מנסה להבין נקודה אלוקית. כמו שאצלנו אני רואה שכל דבר שאני קולט, הוא מתחיל מזה שהחושים מעבירים לי אותו. ראיתי, הרגשתי, נגעתי, החושים בעצם מכניסים, מה זה החושים? הם קולטים אותו, השכל קולט את זה. כשהשכל קולט, כלומר פעולת חשיבה קורית, כשעם כל דבר שאני אשאל אתכם מה זה, תגידו לי איך, כי העיניים ראו, או מששת או לא משנה, והשכל קלט, מה השכל עשה? אמרנו, השכל עושה פעולה של דמיון. מה הוא עושה? הוא מדמה דבר לדבר. הוא מדמה דבר לדבר, ואז הוא אומר לך, זה משקפיים. כלומר, הדמיון זה כלי מאוד מרכזי בחלק הזה. ומתוך זה שאתה יודע שזה משקפיים, מהר מאוד, ככל שאתה יותר מדמיין, כלומר, יותר מדמה דבר לדבר, ומבין את זה, ואמרנו, יש 3 סוגי דמיון, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. זאת אומרת, לדמיון שהוא בתוך השכל, דמיון האמצעי, מה שנקרא. מתוך זה שאתה מדמה דבר לדבר, אתה יותר מרגיש את זה. מתוך זה שאתה מרגיש את זה, אתה רוצה את זה. מתוך זה שאתה רוצה את זה, אתה עושה את זה. אין דבר שאתה עושה, שאין לו את כל השרשרת הזאת. שאין לו, לפני המעשה צריך להיות רצון, לפני הרצון צריך להיות רגש, לפני הרגש צריך להיות מחשבה, וככה אתה מגיע לזה. אתה לא יכול לרצות שום דבר אחר. תדע לשאול? אתה מתפתחת. אתה לא יכול לרצות שום דבר אחר. למה אתה לא יכול לרצות? כי אתה לא רוצה דבר שאתה לא מכיר. אנשים שואלים אותי איך לעבוד על הרצון. דרך ראשונה זה ללמוד. אפשר גם לעבוד ישירות על הרצון. דרך אגב, תראו כשאתה בא לעבוד על המידות, אז אפשר לעבוד מכל מיני כיוונים. בסוף המטרה היא להגיע ללב. מה אומר הרמב"ם? תעשה את אותה פעולה הרבה פעמים, לאט לאט אתה גם תרצה אותה. כמו שאומר אחינו, שאחרי המעשים, הרצון, אבל בתנאי שאתה רוצה שימשכו לרבות. אחרי המעשים גם הרצון ישתנה, ואז זה יגיע גם להכרה. כשאתה לומד תורה, מה הכוונה? להתחיל מקומת השכל. ולפעמים אתה מתרגש ממשהו, ואז אבל זה תמיד, הרצון הוא פעולה עיוורת. רצון זה פעולה עיוורת, היא תמיד קשורה או רק לרגש, או לרגש ולשכל, או לכל עולם החושים, ואז לרגש ולשכל, אבל כרצון, ככלל, אין כזה דבר רצון. רצון זה תמיד פעולה עיוורת של משהו, הוא תמיד תוצאה. במילים אחרות, כשמישהו אומר לך, אני לא רוצה, מה אתה אומר לו? שהוא רוצה לא. אז תרצה? אוהב בננה? אז תרצה. אני לא אוהב. אז תרצה לא. איך רוצים משהו? אתה רוצה ללמוד תורה? אתה רוצה להתפלל? לא. אז תרצה. מה אתה אומר? ולכן גם אין בזה משחקים. כשאדם אומר לי, הרב, אני לא מצליח ללמוד גמרא. אני שואל אותו, אתה רוצה? הוא אומר לי, כן. תראה, איפה אתה רואה שאתה רוצה? לא, אני לא רוצה, אני רוצה לרצות. טוב, אתה רוצה לרצות זה כבר פעולה יותר גדולה, אתה מדייק. אתה אומר, אני לא רוצה גמרא, אבל אני רוצה שאני ארצה ללמוד. טוב, אבל אתה תמקד איפה הרצון שלך נמצא. במילים אחרות, איפה הבעיה? הבעיה היא ברצון, הבעיה שאתה לא רוצה לרצות, הבעיה שאתה רוצה לרצות ואתה לא רוצה. איפה בדיוק הסוגיה? טוב. אז דיברנו על רצון, ואם ככה אנחנו מבינים שהרצון הוא פעולה כהמשך למשהו. אבל קיים רצון עוד יותר עליון.
קיים רצון שהוא כאילו לא בגזרות שלנו. למה אתה חושב על משהו? תראו, למה אתה חושב על משהו? יש רצון שנקרא לו רצון עליון. אני אחדד את זה. בעולם הקבלה, 4 משפטים, מי שלא מבין יותר טוב, מי שמבין שישכח. אם אשכנזי שימחק, וננסה להבין איזה ספרדי שיקבל את הקבלה. הם תמימים, ישרים, הם צודקים, אבל לכולנו הם ספרדים. אבל לא כמו הספרדים שלנו, הם כבר אשכנזים. עם כבוד לאבא. אתה מבין מה אני אומר דימרי? עם כבוד לאבא, או להסתכל לו בעיניים. היו אנשים אמיתיים. יש משהו מהאתיופים שנשאר אותו, גם אותם כבר שכנזו לגמרי בעשור. נכון? עשו אתכם לגמרי כאלה. עשו אותי לבניאמין, ואני היה אינטליגנט. הרסו את העדה. לא, הרסו את העמדה, הרסו את העדה. העדה הכי נורמלית שהגיעה למדינת ישראל, משיבת ציון, העדה הכי מסורת, עם הדרת פנים. ראיינתי, אני אומר לכם, ראיינתי בחור אתיופי, בכלל בשבושי. מה נקודת החולשה שלו? יש שם חסרונות, משהו ברעלה, זה מה כתוב שם בספרים. איפה האחריות? כתוב שם משהו, מה החסרונות שלך? מה? נכון? משהו כזה? הוא כותב שאני ביישן. כאילו אם אתה משנה את הביישנות, אתה לא מתקבל. רק אם אתה ביישן, אתה מתקבל. מה זה? ביישנות זה התכונה הכי גדולה שיכולה להיות לבן אדם. בושת זה הדבר הכי... זה התכונה היהודית הכי גדולה. אשתך, זה כל העולם ייהנה מזה שאתה ביישן. אתה רוצה לשאול את זה, מה, רוצים להיות ישראלי גס רוח? גס רוח פה, מה נלך להיות גס רוח? נעביר אותך באיזה... טוב, יאללה. בעולם הקבלה, תמיד משווים, אנחנו מדברים על קומה שנקראת המושכל. חוכמה ובינה. חוכמה והבינה והדעת שייכים יותר לקומת החוכמה. משווים את זה לצד ימין, עצמו זה לא משנה. לאחר מכן חסד, גבורה, תפארת, כקומה יותר, נקרא לה של אזור המעשה הראשוני, ואז נצח עוד יסוד, שזה הקומות המידות היותר תחתונות, ומלכות זה מידה שתוצאה של הכל. מעל כל זה, יש דבר שנקרא כתר. מה זה כתר? הרצון העליון. כתר הוא שהוא מונח על הראש של האדם. הוא כאילו לא שייך לראש, הוא על הראש. הוא המידה שיוצרת את הכל. במילים אחרות, כשאתם מסתכלים על זה, אתם זוכרים 4 סיבות? מה הם 4 הסיבות? זה לא משנה, אבל הסיבה המרכזית שיצרה את זה, זה שהיה רצון שקודם לזה. כלומר, גם לך, לכל פעולה, יש רצון, נגיד את זה ככה, שרוצים אותך. מישהו רוצה אותך כרגע, לא? מישהו כרגע רוצה אותך, נחליף את המילה, מישהו כרגע מחיה אותך. רצון, אותיות, צינור, אומר הארי. רצון, אותיות, צינור, צינור החיים. רצון פירושו, חיים. פותח את ידיך, איך הבנתם את זה? פותח את ידיך, הוא משביע לכל חי. מה, את מה שהוא רוצה? במבה? בימבה? פניים? מה זה פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון? מה הוא משביע לו? מה שלי? את הרצון שלו. ומה זה הרצון שלו? חיים שלך. ואתה מחיה את כולם. פותח את ידיך, הוא משביע לכל חי רצון לחיות. למה אתה חי? אמרתי לכם, רוב הרצונות שלכם הם לא שלכם. מישהו מכם בוחר להיות רעב? דיברנו על זה. מישהו מכם בוחר להימשך לאישה? מי שאל אתכם? זה אלוקים. ריבונו של עולם החליט שתימשך לאישה. אף לא שואל אותך בכלל. אתה בחרת לחיות? מי שאל אותך? זה הקדוש ברוך הוא. אתה עכשיו בוחר, מה אתה עושה עם הרצון הזה? איך אתה מופיע אותו בחיים? אם ככה, הרצון, תראו, הוא מקור החיים. רצון האדם הוא באמת יסוד שכלולו והווייתו, זה המהות שלך. אומנם הרצון הזה הוא צריך להיות פיתוח ועיסוי יותר מכל הכוחות בעולם. מה בעצם עכשיו אנחנו צריכים להבין? אם ככה, יש רצון שקודם לי, שמחיה אותי, ויש את הרצון שלי, הקטן. מה אנחנו צריכים לעשות כל הזמן? להשוות את הרצונות. מבינים? יש את הרצון שמחיה אותי, פותח את ידיך ומצביע לכל חי רצון, ואתה מחיה את כולם, מחיה מתים, אתה רב להושיע, נכון? אתה מחיה מתים, אנחנו אומרים כל בוקר במודה אני, רבה אמונתך, אתה זה שמחיה אותי, אתה זה שמנביע חיים, אתה זה שמזרים לנו חיים, אתה החיים שלי, אתה החיים שלי, ואני עכשיו צריך את הרצון הקטן שיוצא ממני לנסות להשוות, עשה רצונך,
כרצונו, תסבירו לי. מה זה עושה רצונך כרצונו? תעשה את הרצון שלך, מושווה לרצון שלו, למה? כי אז באמת יזרום פה חיים. יזרום פה הרבה יותר חיים. הרבה יותר חיים יזרמו בצינור החיים שלך, כשהרצון שלך יהיה מושווה לרצון העליון. ומה קורה כשהרצון שלך לא מושווה לרצון העליון? זה הרבה יותר קטן. זה הרבה יותר מצומצם. אתה לא מגד לקבל פרופורציות בחיים כאילו? לא, חדד. כאילו שבן אדם רואה מה הוא קיבל ומה הוא אולי רוצה, ואז הוא דרך זה מקבל פרופורציות, כאילו מה הוא אולי בעצם לא צריך את זה, אולי אני יכול לוותר על ההוא. זה פשוט. אני חייב להגיד לך, זה פשוט, אתה רואה את זה כל הזמן. אתה רואה לפעמים אדם הוא מאוד רוצה משהו, מאוד רוצה משהו, בטלפון אחד הוא כבר לא רוצה. כבר לא מעניין. אבל הבעיה היא שכל החיים אנחנו עסוקים ברצון שלנו. עכשיו, כשאתה עסוק ברצון הקטן שלך, זה בסדר. אבל הרצון הקטן שלך הוא למה שאתה מכיר כרגע. אמרתי לך, כשנכנסתי עם הבת שלי לחנות משחקים, סליחה, מה את רוצה ליום הולדת? גם סיפרתי לך עם הסוכריה על מקל, זוכרים? אז פעם אחת היה לי סיפור אחר, נכנסתי, יש בו אופקים. מה? איך? חנות צעצועים גדולה. לא משנה, חנות. לא, איזה דירת, עוד לא הגיע לי. מה? שיווק משהו כזאת, מוקי צעצועים, מוקי צעצועים. חנות כזאת של צעצועים יש בה הכל, מה? שיווק קול, לא יודע, אופנה, לא יודע, אף פעם נמצא מה כתוב למעלה, לא הסתכלתי. והיא רצתה, לא יודעת, באמת, לא יודע אפילו מה היא רצתה. אבל היא כמעט שנה רוצה את זה. לא יודע מה היא רצתה, לא יודע, רצתה גובה, לא יודע, אין לי מושג מה היא רצתה, אבל שנה היא לא קנית, לא קנית, אבל קנית לי לא קנית. אני אומר בשביל הדוגמה, בטח היא רצתה בובה. בוא נגיד היא רצתה בובה, אני רוצה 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 בובה. נכנסים לחנות. מה את רוצה? את זה, אבל רצית בובה. לא ירד לי לאגף אחר שם שאני לא יודע. אבל רצית בובה. עכשיו, זה היה רצון מה שהיה? למה? כי היא נפעלת באותו רגע ממה שהיא רוצה. תסתכל על ילד קטן ותראה את הרצונות שלו. אני מסתכל עליי היום. אני לא רחוק מזה הרבה. לא יודע, 20 ומשהו שנה זה הרבה, זה הרבה. אני מסתכל על, תשאלו את ההורים שלך, אני מסתכל עליי היום ואני אומר, וואלה, מה רציתי בגיל שלהם? שאני ממציא, אבל שוורת תגיד לי כן, שאני אשלח לה את המכתב, לא לשלוח מכתבים, לא יודע מה. זה לא יהיה. או אני, מאוד חשוב לי עכשיו שאני אתקבל לצבא, ליחידה של אני לא יודע מה. כל שנה יושב פה מישהו במכינה. שנה הזאת לא קרה, שהוא כבר קרה, אני לא זוכר. כל שנה יושב מישהו במכינה, שתוך כדי שנה מתברר לו שלמרות שהוא ביחידה הזאת הוא לא יכול להיות בה. אחד פה קיבל תוך כדי מכינה, זה קורה לסכרת נאורים, פתאום גילה שיש סכרת נאורים. תוך כדי מכינה. ומרגע זה כל החיים שלו, הם הולכים פה עם איזה מכשיר כזה, נראה לי. זה לא משאבה, הוא דוקר אותו. לא יודע מה, זה לא משנה, לא משנה, אני אומר. ולקח לו חודש, ויש תלמיד פה שסתם באמצע השנה הוא... בשבוע לפני פתיחת שנה, עשה תאונת דרכים. ביוון, בבולגריה, לטרקטורונים. יודעים למי מתכוון? כן. איפה אתם יודעים? אנחנו אומרים איפה? זה שחל אחר. זה שלמד פה? לא. מה לא סופר לי? בן אדם 3 חודשים שכב בבית חולים. לא. בן אדם שכב 3 חודשים בבית חולים והיום הוא לא רואה בעין אחת. לא משותק בחצי גוף. לא, מי פרגון אני מכיר? אני מכיר. אתה מכיר? אל תגידו שירות, שלא תגידו לי. אבל אתה רואה, שבוע לפני המכינה, אני באתי אליו לשם, נתתי לו את הקלסר שקיבלתם מתחילת שנה, ככה, הוא לא שמע אותי, הוא לא ראה אותי בכלל. הוא היה בקומה. הוא היה שם בקומה ויצא... שבוע לפני פתיחת שנת הלימודים, יצא עם טיול לפני הבחינה. מה? לא, לפני 2 3. זה כל שנה קורה. כל שנה יש בחור, אתה שואל, כאילו, פתאום איפה החיים? פתאום האדם מקבל, כאילו, פתאום כל החיים נמצאים באיזה מקום אחר. רק מה? אנחנו לא יכולים להסתכל על זה כילדים, וגם אני, כאילו, מבוגר לא להסתכל על זה. כלומר, גם אני היום יודע שאני שבוי במשהו, ואסור לי להישאר שבוי בתוכו. עכשיו, איך אתה לא תהיה שבוי בתוכו? ככל שהרצונות שלך באים מפה, פעם נדבר על המגבלות של הסרט, זה שיעור על הרצון. הקופסה הזאת היא קטנה. היא הדבר הכי מצומצם שקיים.
כי היא מסוגלת לחשוב רק על מה שאתה מכיר, היא מסוגלת להתבונן רק במה שאתה מכיר, והיא תמיד חושבת בתוך עצמה. היא לא מסוגלת להבין משהו שהיא לא יכולה להבין. לכן את כל ההמצאות החדשות הם לא באו מפה, הם באו מפה, מהשראה, מי שלמד איתי בשיעור בחבורות, הם באו מהשראה מרצון עליון. מה? כן, בוא נגיד, בסדר? ואם ככה, ככל שאני יותר מכוון לרצון העליון, אז אני כבר במקום אחר, סתם בשאלה פשוטה. מה אני רוצה לעשות פה? לחבר כל היום מסמרים, לחבר כל היום תקיפים, כאילו, אפשרות ראשים, לצייר כל היום תוכניות הנדסיות. האם אני רוצה, אתה יודע מה, אני עושה את זה בשביל להתפרנס. יש עוד משהו שאני רוצה להופיע בחיים שלי? יש עוד נקודה שאני רוצה לחיות אותה? הרצון הוא מקור החיים, אבל אני רוצה להגיד על זה עוד משהו, אני רואה את זה עוד רגע מימין. שעיקר האדם זה הרצון, בואו נקרא את זה, ימינה, עיקר האדם הוא החשק שבלב שבו. כלומר, מה זה אדם? אדם זה רצון. עכשיו אנחנו נגיד משפט, אמרנו אותו במבחינה, אבל עכשיו תראו אותו בפנים. או תראו שכל דבר אני לא ממציא. חס וחלילה, כי הדברים חדשים לכם. האדם נמשפט על רצונו. כשאתה מגיע לבית דין של מעלה, או יום כיפור או כל דבר, האדם נמדד מה הרצון שלו. כי מה הרצון שלו זה הנקודה, מה קרה במעשה בינינו זה פרט, זה לא מעניין כמעט. מה זה משנה אם זה קרה או לא קרה? מה אתה רוצה? מה נקודת הרצון שלך ולאן אתה לוקח אותה? עיקר האדם הוא החשק שבלב שבו. והוא יתרונו על המלאכים, כי למלאכים אין רצון. למה למלאכים דרך אגב אין רצון? כי מה? כי מה הם? הם אחי? 100% אלוהים. הם 100% אלוהים. כלומר הרצון הוא מופיע עד הסוף, אין באמצע את הקומה של השכל. כמו דרך אגב הפרה. והעץ, והכלב, והאבן. זה 100% אלוקי, כלומר הרצון העליון הוא 100% הופעה. מה שאצלך זה יכולת הבחירה החופשית. כלומר, נכון, למרות שיש רצון אלוהי שאני משך לאישה, ויש רצון אלוהי שאני אהיה רעב, ויש רצון אלוהי שנולדתי ככה כבן בתקופה הזאת עם יכולות כאלה, עם כישרונות כאלה, עם חילושות כאלה ועם בעיות כאלה. עכשיו, לי, להבדיל מהמלאך שנולד אותו דבר, דרך אגב, שנוצר אותו דבר. מלאך זה יצירה. מלאך זה יצירה וכלב זה יצירה, זה אותו דבר. בדיוק כמו הכלב שנוצר ככה, גם אני נוצרתי ככה, רק באמצע אני יכול להחליט מה אני עושה עם הדברים האלה. זה נקודת הבחירה החופשית. מאיתנו? לא. אתה 100% אלוקי, אבל כל רגע אתה יכול לקחת את זה. הרצון האלוקי הוא כל רגע מופיע בך. אבל אתה עכשיו בוחר איך לגלות אותו. אני עכשיו בוחר לשתות קוקה קולה. זה לא הגיוני. איך בן אדם שותה רע? כלב לא תראה כלב שותה רע, חברים, זה לא הגיוני. כלב לא, הטבע שלו מתנגד לזה. חמר? כנראה? כי אתה מפתה אותו עם... כאילו זה שלו. תשים לו קוקה קולה, אני חושב שהוא ישתה, תשים לו כל הדברים שאתה רוצה, אני חושב שהוא יתקרב אליהם. אתה מפתה אותו, אתה שם אותו כאילו, ואתה מנצל את זה שאתה יותר חכם ממנו, והמלכודת תסגור עליו מהר. הלוא מה יש ברע על עכברים? רוב המלכודות הם זה כאלה, לא, הוא בא ונדבק אליהם. כי הוא לא, אני אגיד ככה, הוא לא מספיק לחשוב על הדבר הזה, אבל הוא בא כי הוא רוצה לאכול. הוא לא יאכל משהו שהוא לא טוב לו. בסדר? אתה שם לו ברל, ואתם שהוא לא יודע שמה. דרך אגב, שתקו לך. למה אתה שותה את זה? היה כתוב על זה, רעל אסור לשתות, היית שותה? אבל לקחו נפט, רבו לך עם סוכר, ונתנו, סתם הם מקצים, בסדר? מה נדון חשב לשתות? מה זה ניקוטין? נתנו פחם, איך זה מפכים, זה לא יודע, לקחו, זה פחם, נכון? המצאה. מה? זה המצאה. זה לא מי עשה אחד? זה כל המעשנים. כל המעשנים. בכלב? לא. יש כלב רע ויש כלב טוב? אתה אומר, גם לנו אנחנו לוקחים את הבחירה החופשית. כן, אבל עדיין יש לך את הבחירה לבחור. אומרים פה דבר מדהים, הוא אומר, בזה שאני מסמן את האנשים, כלומר, מה זאת אומרת, אני גורם להם להתבלבל. עכשיו הוא ישתה אקונומיקה, זה לא... אל תכתוב על זה אקונומיקה, נשים את זה עם ריחות נעימים יותר, וזה למה לא ישתו אקונומיקה? כי זה לא טעים.
זה לא טעים. באותה מידה שהכלב לא ישתה אקונומיקה. בדיוק, אבל אם תעשה את האקונומיקה טעימה, או תמצא תיאוריות על זה. לא, קצת במינונים, כי זה נד במקום, אתה רואה, כמו שאף אחד לא יחתוך לעצמו את היד עם סכין. אבל לחתוך לאט לאט יד עם סכין, עושים את זה. אמרתי, הכל הזה דוגמה. אני לא יודע כמה פעולות האנשים עושים פה היום, ומזיקים לעצמם. לא פשוט שאתה, אני אגיד ככה, מהשם זה קל לכולכם. לא פשוט לך שאתה רואה דברים לא צנועים שאתה מזיק לעצמך. אתם מכירים מישהו ביקום שלא יגיד את זה? עזבו חילוני דתי. לא פשוט לך שכל סרט לא צנוע, כל בן אדם חילוני, תגיד לו סרט לא צנוע שראית, מזיק לך? כן או לא? אתם חושבים שבחור חילוני לא יגיד את זה? אני אומר לכם, כולם יגידו מזיק, ואני רוצה. איך זה מזיק? אני לא רוצה שמישהו ישאר. תגיד לי, היית רוצה שאשתך תצפה בסרטים כאלה? שהילדים שלך יצפו בסרטים כאלה? בחור חילוני אסור את התורה, מה קשור לתורה? אבל מה, מהרגע שאדם לא חושב ככה, ויש לו את הבחירה החופשית, הנה הוא רץ לשם. אתם מכירים מישהו בעולם שחושב שאלכוהול לא מזיק? זה מה, העולם מפוצץ במחקרים. אישה בהיריון שלא תתקרב לאלכוהול. אתם מכירים מישהו בעולם שחושב שסיגריות זה לא מזיק? עכשיו תגידו לי כל ההסברים של סיגריה בים, סיגריות בים, זה אפילו בריא, זה אפילו פה, זה אפילו שם. כן, מישהו מכיר שרופא שאמר לו, אתה חייב כל שבוע שתי סיגריות, זה יותר בריא, וזה המרשם ככה, והוא מקפיד גם עם הילד שלו כבר מגיל צעיר להתחיל, שיהיה בריא הילד. כבר מגיל צעיר שיהיה בריא. אלא מה, זה כל מיני ככה, אתם מוצאים ישרים, אני לא יודע מאיפה. אין מישהו, אני אומר, זה לא קשור לתורה. רק מה התורה באה? התורה מנסה לכוון אותך למקום שהוא הרבה יותר ישר בנפש. אני יכול להגיד. אני אשים ככה, יש צד במשפחה שלי שהוא חילוני, צד במשפחה שלי שהוא חרדי. יש חרדי חב"דניק וחרדי, מה שראיתם שם בפונוביץ', לא חסידים, ויש צד במשפחה שהוא חילוני לגמרי, אחד מהם שחקנים בקאמרים, המביאים, הקאמרים, לא שחקנים, ובעלה הוא דוקטור לפילוסופיה, יוונית של המאה ה-17. מעניין אותו, לא יודע. דוקטור לפילוסופיה יוונית של המאה ה-17, הוא עכשיו כותב מאמרים וכותב מחקרים, וכל פעם אנחנו נפגשים שם, הוא רופא באחיה, הוא רופא באיכילוב, חתן עם אישי, לא יודע, אנחנו חיים שם. ואני יושב איתה פעם, אני אומר, תגיד לי, לא פשוט, כן, ברור, זה לכולם, אבל זה כיף. ואיך אני יכול להגיד לו שלא? יכול להיות שאפילו גם בעלה רואה, איך אני יכול להגיד לו שלא? הוא נהנה מזה. לא, מה זה קשור? מתי ההנאה הזה, ההנאה הרגעית, בואו, סתינו קצת, עיקר האדם, בגלל הזמן, עיקר האדם הוא החשק שבלב שלו, הוא יתרונה על המלאכים. הוא הנקרא יצר. אמרנו כבר, יצר זה לא דבר טוב, זה לא דבר רע. יצר פירושו יצירה, זוכרים? דיברנו, נכון? הוא יתרונה על המלאכים, הוא נקרא יצר. יצר טוב ויצר רע. וכאשר הוא מרביר את החשק לטוב, הרי זה טוב. רואים, אין כזה דבר יצר רע. אין כזה דבר יצר רע, יש יצר. שאתה עושה איתו טוב, ושאתה עושה איתו רע. וכאשר הוא מגביר את השקול לטוב, הרי זה טוב, ואם לאו, הרי הוא רע. ואמרו חז"ל, כל הגדול יצרו, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. חסר פה מילים, אבל אני משלים. כי גדלות אחד על חברו רק לפי גודל החשק שלו. הבנתם מה עושה אדם גדול? אדם גדול זה אדם שיש לו יצר. זה מה שעושה אדם גדול. היצר שלו לטוב, דהיינו כוח היצר. כי יצר טוב ויצר הרע, אחד זה, אחד, זה לעומת זה. בשני חללי הלב, כפי חשק שבליבו בימין לטוב, כפי לשמאל לרע, ולכן יצר הרע גם כן גדול. מילים אחרות, אני אגיד לכם את זה דרך סיפור על מדע, מתוך על כל דבר אחר. בעולם לא מצאתי מישהו שלא פרש והייתה לו סיבה טובה. סיבה טובה. בעולם לא פגשתי מישהו שהפסיק ולא היה לו תירוץ טוב. תמיד. כי מי הפסיק? אתה. ומי נותן את הסיבות? אתה. אז תמיד אתה יודע גם את זה. ועכשיו אני אחדד. היצר הרע מעולם לא יבוא אליך בנימוקים של ילד בן 5. הוא יבוא לך בנימוקים של תלמיד חכם בשיעור א', תלמיד חכם בשיעור ב', או ראש מכינה. או ראש מכינה. אני מדבר גם עליו. היצר הרע זה אתה לא. זה כוחות היצירה שבך. אז לך הוא יגיד בוא תישן כדי שיהיה לך יותר כוח אחר כך. ואני אפסיק עכשיו את המדף, כאילו אני ארוס את הדרך, אז אני לא אוכל לעשות את זה, ואני לא... אבל הוא תמיד יפעל בדרך הזאת. כשאמרתי לכם, אחד השיעורים הראשונים מבחינה, אתה או בתוצאות,
או בתירוצים. אין את דרך, אין משהו אחר. מי שחי בתירוצים הוא כל היום יהיה בתירוצים. וההבדל השני זה תוצאות. ולכן המשל, הדוגמה שנתתי לכם עכשיו, שגם אם יש לך סיבה טובה, אם אתה בתירוץ, אתה שם, אתה בתירוץ. ואצלי זה יכול להגיע, אני לא יודע, מקומות נמוכים, מקומות גבוהים, זה לא משנה. ואם תעשה את זה ככה, אולי ככה, ואפילו יצר, אם תכעס עליו, זה אולי יהיה טוב. ואולי זה סתם יגיע למקום נמוך. אז פעם אני כועס עליו, כי אני עכשיו במקום לא טוב, ולכן אני כועס עליו, ואני עכשיו גם מלביש על זה הרבה אידיאולוגיות. או אם תגיד את זה ככה. היצר הרע, נקרא לזה, זה לא יצר הרע, אלא היצירה שיכולה להיות רעה או טובה. היצירה הזאת שתגיע לכאן או לכאן, היא תמיד תגיע לאותו מקום. כמו שנגיד את זה ככה, שהיצר הרע אומר, מי אתה? אני הרב הגדול. טוב, גם אני הרב הגדול. אני יושב כל היום מול הסטנדר. גם אני יושב כל היום מול הסטנדר. אני כל היום לומד תורה. גם אני כל היום לומד תורה איתך. את אותה תורה. גם אני לומד. ואני יודע ממנה להגיד לך מה לא. כלומר, ככל שהאדם גדל, יצרו גדל, כי היצר הוא נקודת היצירה הפנימית, וכשהאדם גדל הוא באמת מופיע אותה עכשיו בגודל הרבה יותר גדול. בצורת חיים הרבה יותר גדולה. וזה המעלה של האדם. וזה עיקר האדם. האדם נמדד תמיד על נקודת היצר. זה שאמרו זיכרונם לברכה, עולם הזה נברא בה' ועולם הבא נברא בי'. מסביר, טוב, וכידוע, זה שתי אותיות האלה לשם י' כ' ו' כ' מתחיל בי' ה', מורים על חוכמה ובינה, הי' מלמדת על חוכמה, הי' היא נקודה קטנה, הי' זה נקודה בעצם, י' זה נקודה, סתם עשיתם לקווים לשני הקווים, והה זה שני הקווים שהתפשטו וי' זה חוכמה מולה. לכן עולם הזה כנגד עולם הבא, לא משנה, זה לא... ואלו שם רואים על חוכמה ובינה שהם מוחה וליבה בעולם הזה. ורחמנה ליבה איבאי, ורחמנה ליבה איבאי. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב. כי מעלת האדם היא כפי החשק שבלב. כלומר, זה לא משנה כמה אתה לומד תורה, משנה כמה חשק שבלב. זוכרים מה אמרנו אתמול? זה לא משנה כמה זמן אתה לומד תורה בישיבה, בצבא. איפה התשוקה? איפה הערגה? איפה ההשתוקקות? למה אתה מצפה? אם אתה לומד הרבה תורה וזה... ועיקר, ורחמנה, קדוש ברוך הוא, לי בבית, הוא רוצה את הלב שלך. ומעלת האדם היא כפי החשק שבלב. כשאתה עושה משהו, אם אתה עושה אותו בחשק. במילים אחרות, כשאני מדבר עם מישהו, אני אומר לו, תראה, יכול להיות שאתה לומד במכינה, אבל הלב שלך לא איתנו, או אין לך ברק בעיניים שאתה פה. אז זה בסדר, יכול להיות במכינה, יכול להיות שאתה שנה, שנתיים, אתה סתם חבל עליך. כי הלב שלך לא איתנו. והלב חסר. וכן, אתה עושה מאוד דברים נפלאים, אבל את הלב איפה אתה רוצה? איפה הוא נמצא? ומעלת האדם היא כפי החשק שבלב. אבל בעולם הבא, שישחט יצר הרע, ולא יהיה עוד מקום לבחירה, אז היא מעלה כפי הרוח הרע, השגה של הרוח. הוא אומר פה משהו מאוד פנימי, מה זה עולם הבא? שאלו אותי פעם כפי מה השכר בעולם הבא. בעולם הבא, כשאין יצר הרע, אז כפי מה המעלה? כפי מה שכאן היא חוכמה. בעולם הזה, מכיוון שיש יצר הרע, אז כפי מה המעלה? כפי ההתמודדות שלך. במילים אחרות, יכול להיות שאתה מתמודד אתה במעלה יותר גדולה. זה לא משנה כמה דקים למדת. משנה כמה אתה מתמודד, כמה אתה נלחם. אמרנו פעם שאנחנו מחפשים לוחמים. מה הכוונה לוחמים? אדם שהוא לוחם בנפש, זה אדם שמבין, הוא קם בבוקר, והוא יוצא לקרב. שולחן ערוך פותח ככה. התגבר כארץ. על הבוקר מלחמה! תקום בבוקר, כמו תולעת חמודה, כמו לבעול יפה, כמו ציפור חמודה, תעוף לך לבית מדרש. על הבוקר מלחמה. אנחנו במלחמה. ובמלחמה הזאת נלחמים. ומישהו יודע להילחם, מצליח. ומישהו כל חייו בורח במלחמה, הוא לא יגיע. אני חוזר רק כדי לסכם למקור הראשון. אז אם ככה, הרצון הוא החיים. החיים שלך זה רצון אחד גדול. אמרנו שרצון אותי צינור, החיים שלך זה הרצון. והרצון של האדם הוא באמת יסוד שכלול הווייתו של הרצון העליון. כי הוא אומר את הפסקה מימין השנייה, יבוא אדם, אני רק קורא, נסביר אותה שבוע, יבוא אדם לידי הכרה עמוקה במהות רצונו. אדם צריך להעביר את המקור. בעומק החיים שלו, כי עומק רצונו זה עומק החיים שלו. בדרך סיגובו וקדושתו ובנמהותה של הסכנה אורבת לו, כשיתם מהמסילה, כלומר, לא יהיה עם הרצון שלו, והרצון זה בידיעה,
אינו הרצון המפורט על איזה דבר מעשה ועניין מיוחדים בבא, צריך מכר חברה, אלא הרצון הכללי, הסכמת החיים, החיים שלו, הנובעת מעצם מהות החיים, הצומת, פה, צומת שהכל עובר בה. ושם מתקשר הכל, כל החזונות, הרעיונות, אנחנו רוצים לדמיין, תסתכל בזה, כן. יש הבדל בין רצון לחשק? תסביר לי, אני לא... רגע הסברתי שניהם כאחד. חשק זה יותר רצון, מה? נגיד מי שחפץ חיים ולא מי שרוצה חיים. חפץ? חפץ זה רצון, אותו דבר. מי שחפץ חיים, הרוצה חיים, אותו דבר. אז אין הבדל. אמרתי, לא, יש כן הבדל. אבל הוא דק, הוא לא לשאלה שלך. חפץ זה משהו יותר פנימי. בסדר? חפץ זה תמיד על משהו מעשי. בסדר? רצון זה משהו אמורפי, חפץ זה החפצה, זה על משהו יותר... בסדר? טוב, שמירות הדף נמשיך.